שלום, אני דוקטור דוב זיפל, מנהל מרכז מירב לבריאות השד והאחראי על הכירורגיה במכון אלה למיוניותרפיה. אני מתמחה בכירורגיה כללית ואונקולוגית ואחראי על כירורגית שד ומלנומה. כרופא המתעסק בתחום האונקולוגי, אני מנסה כל הזמן לחשוב מה עובר על האדם מולי ואיך אני יכול לתת לו הרגשה שהכל בשליטה. ויש מערכת שלמה הדואגת לשלומו. רק בשיבא ולראשונה ברפואה הציבורית בישראל, בחירת רופא מנתח. מהיום זכותכם לבחור מנתח אחראי מתוך נבחרת הרופאים המובילים של שיבא ללא תשלום. זכות הבחירה עוברת אליכם.